ערב טוב לכולם, שבוע טוב. לי קוראים אבי זהבי, ואני רוצה לספר לכם סיפור, להתחיל עם סיפור, ואחרי זה נעבור קצת להבין במה מדובר. תראו, תדמיינו לכם בשנת, סוף שנות ה-80 של המאה הקודמת, לילה, אני יושב בלבנון כמפקד פלוגה בצנחנים, מצפון לבופור, יש לי צוות בבופור, שני צוותים איתי, שקט. הייתי ער כל הלילה בדרך כלל, מפני החשש שאם יעלו עלינו חיזבאללה, אני צריך להיות ער ולא להיות מופתע, ואז אני שומע את הטנקיסט צועק לי, אבי, עולים על המוצב של צדל שנמצא קילומטר מאיתנו, ואני רואה אותו, אני מכבה את האור, מסתכל, אומר לו, תירה עליהם. מתחיל לראות, יש לי צוות עם הקמבט שלי במקום אחר, אני אומר לו, תתקרב לשם ותיזהר, כי בעיכול יעשו לך מערב, תיזהר מאוד, תיכנס באש. הוא לא מקשיב לי מאיזושהי סיבה, חוטף RPG, אני שומע צעקות, נפצע, קמבץ חוטף כדור, שני חיילים פצועים, עכשיו אני נמצא במוצב עם מעט מאוד חיילים, אולי עוד כמה אנשי מילואים, יש לי עוד צוות בצפון ואני לא יודע מה לעשות, ואז אני מחליט לקחת נגמש עם עוד שני חיילים, ואני אומר לכם, אומר להם, תזכרו, אנחנו עוברים בתוך יער, יחכו לנו. הנהג, אתה תנהג בלי לעצור, ולחייל שמימיני, אני אומר, אנחנו, אני ואתה יורים כל הדרך עם המקלעים. ואנחנו יורים, ויוצאים ויורים, ואני מודיע בקשר לצוות שאני מגיע. ועדיין אני שומע את הצעקות שם של הבלגן, כי יורים עליהם, עלו שם על המוצב איזה 60 או 80 חיזבאללה, וכבשו את מוצב צדל, ומחכה לי מערב בדרך. אבל מה? אני יודע את זה רק למחרת בבוקר, כי הירי שלנו מוריד להם את הראש, אני חובר שם עם הצוות,